שני, הצגת פה איזשהו מצג בתחילת הישיבה, 55 שנה לירושלים. העתיד הציוני של ירושלים תחת הנהגתך בסכנה. מי אתה שתגיד לי כזה דבר? תגיד לי, מי אתה שתגיד לי? נולדתי וגדלתי בירושלים. מי אתה? אפס מאופס. זה מה שאתה. אתה אפס מאופס. חשבתי שאנחנו ברוח אחת. אתה לא, אתה בשום אופן לא תגיד לי כאלה דברים. הבנת? שומרים על ממלכתיות. תזכור את זה. איבדת את עצמך. לא איבדתי את עצמך. אל תדאג. אל תדאג. זרקת לי את זה כשהתעצבנת. וככה אתה מדבר בעצם. כן, אתה אפס מאופס. ככה אתה מדבר. אפס מאופס. עוד פעם, בוא גם תצלם את זה. אתה בושה וחרפה. זה מה שאני יכול להגיד לך. טוב, בסדר. ביום חגיגי למען ירושלים, כשאנחנו נותנים לך ביקורת, זה הרמה שאתה מגיע אליה. אתה התחלת ביקורת. בושה וחרפה שראש העיר ירושלים. הייתי מביא אותך לגן של הילדים שלי לעבור איזה סדנת חינוך. טוב, רבותיי, אני מוריד את הנושא מסדר היום. מי בעד? שנייה, ראש העיר. מי בעד? רק שנייה, ראש העיר, אני רק רוצה, בבקשה, שנייה. מי בעד? מי בעד? ותן לנו להשמיע.